מה קורה יוטיוב, כן, אתה בעצם אתה חדש והיום אני הולך להכין לכם את המשחק השני שאנחנו נשחק בערוץ. אז זה המשחק, קוראים לו פרוטוטייפ. בוא ניכנס אליו. בעצם זה משחק מאוד יפה, מאוד אלים. הוא לא אלים, חברים, אל תתרגשו. הנה ככה מתחילים את היום שלנו בפרוטוטייפ. הנה אפילו כאן כתוב פה את השם של המשחק. בואו נראה אם אתם רואים, הנה פרוטוטייפ 2. כן, אולי זה את... זה הבחור שלנו, אנחנו יכולים להפוך לכל מיני אנשים. בואו ננסה עכשיו להפוך לאיש. בואו ננסה, אז הכפתורים הם כמו בפורטנייט, אין בזה קילים, אין בזה כלום. יש בזה הרבצות, כל מיני דברים. הנה עכשיו הוא הפך לגטורלד שלנו. הנה רצים שם כל מיני חיילים. אני אנסה להשיג מעמד לטלפון. יאנה. שים אותו כאן. אתם רואים? אני מקווה שאתם רואים. אוקיי, ככה אני מתחיל את המשחק. אוי. חברים, אני ממש מקווה שאתם רואים. הנה, תבואו ותראו איך אני פה הורג את האנשים. הנה, ככה. יש פה גם איזה כוח חזק. אני אנסה להשיג לכם כוח חזק בהמשך המשחקים. וסוף סוף תפסתי מיקום צילום. מה שעכשיו אתם רואים, אפשר לטפס פה על בניינים. אפשר פה לעוף. אפשר פה לשבור דברים. יש פה גם את זה שהנה בוא נלך עכשיו לקרבות שאני עכשיו אלך לקרבות. הנה יש פה את זה. יש לנו פה, ופה יש לנו את כל הדברים האלה שהם דברים שאני יכול להחליף לי את הכוח. נגיד בואו ניקח את הכוח הזה. עכשיו מה שכתוב לכם פה זה אומר שכבר המסוקים הגיעו ו... הם ממש מתחילים, הם ממש מעצבנים אותי. אם לכם יש את המשחק הזה, אז זה בהתחלה יהיה לכם איזה משהו אחר. אני סיימתי במשחק הזה כבר פעמיים, והאמת שזה משחק מאוד קשה, עם משימות מאוד קשות. הנה, כמו שאתם רואים, ישר הנה יש לנו פה משימה שאנחנו צריכים לרוץ לאנשהו. הנה, כמו שאתם רואים. הנה, הנה מצאתי את הבחור הזה שאני אמור לחפש, הנה הוא שם. עכשיו אני אמור בעצם לקחת לו את איזשהו משהו. אז בואו ניקח ונראה מה זה אומר. הנה זה אומר את הדבר הזה. והנה, יש לנו פה את הדבר הזה. אני מקווה שאתם רואים. יאללה, בואו נלך לראות עוד דברים. עכשיו אני הפכתי למישהו רגיל. בואו נראה אם אני יכול, הנה. עכשיו אני פה הפכתי למפקד הראשי שלהם, אבל הם עדיין יגלו אותי כי זו תמונה נכונה בשבילם. הנה בואו נתחבק כאן, נגיד שהם לא יכולים למצוא אותי, והנה הם לא גילו אותי. עכשיו אני ממש, כאילו עכשיו אני פשוט יכול לעלות על הדבר הזה, אבל עדיין לא יגלו אותי. אולי יחשבו שאני איזה חזק או משהו, כי אני מזיז את המכוניות ממש ככה. והנה זהו, הם ברחו מכאן, אז בואו נלך למקום אחר. בואו נלך למשימה. אם אתם משחקים במשחק הזה, אני לא יודע איך לתת כישורים. אני אשמח אם תעזרו לי לתת כישורים, כאילו כישורים למשחקים כלשהם. אז בואו, יש פה משימה אחת שהנה כמו שאתם רואים. הם גילו פה איזה משהו שאנחנו חייבים להרוג אותם, כי הם גילו את החיה שבתוכי, ובואו נרוג אותם. כן, נשארו פה רק עוד שתיים. זה מכה מאוד חזקה עם כולם מחוברים ביחד. ויש לנו רק אותו, אז עדיף שאנחנו נחנוק אותו. וזהו. הגענו ל-AP של 1000, אז בואו ממש עכשיו נרוץ למשימה הבאה שלנו, שהיא נמצאת ממש כאן.
ולא נפריע לנו. אני חושב 1, 2, 3, בוא נראה כמה יש לי משימות. 1, 2, 3, 4, 4 משימות שאני צריך להשלים. מה שאתם רואים פה לידי, העולם השני, זה בעצם עולם ש... הוא בעצם העולם השני. פה יש לי רק 1, 2, 3, 4 משימות, ופה כמו שאתם רואים זה המקום הכי מפחיד ביקום. האמת שיש שם די מעט זומבים ש... יש בעונה השלישית, זה שתיים בשלישי, יש זומבים שכבר מתחילים להיות רציניים כמו בסיבד וורד, לא כמו בסיבד וורד, ממש זומבים, הנה ראיתם, הוא החליף את הגופה שלו. אז כן, זה יהיה המשחק שאנחנו נשחק בו ברוב הימים, לא רוב הימים, כמו שאתם רואים אין לי אינטרנט, אז אני אנסה להשיג לנו אינטרנט, וזה יהיה המשחק. אם אתם ראיתם אותו תרשמו לי בתגובות, אני אראה גם את זה, אני אנסה לערוך את זה, ומקווה שאני אראה את המסרטון, שימו לייק וסאב אין סאב, ויאללה ביי.